היי, אני שמחה שהצטרפת אליי לעוד סרטון. היום אני הולכת לדבר על קופסת היופי של לוק פנטסטיק לחודש יוני. במידה ופספסת את הוידאו הקודם שלי על קופסת היופי של לוק פנטסטיק, מה זה לוק פנטסטיק, מה זה קופסת יופי, כמה היא עולה וכולי, כל הפרטים שאת צריכה לדעת, אני שמה לך כרגע, קופץ פה איזשהו סמלון קטן, זה בעצם הלינק לסרטון הקודם, שבו את יכולה לקבל את כל המידע, ואני עוברת ישר לקופסת היופי של חודש יוני. הקופסה של חודש יוני יפיפייה, כמו הקופסה של חודש מאי. מה יש לנו בקופסה? כרגיל יש אלון, למעשה באלון, יש לנו את התוכן של הקופסה עצמה, פלוס עוד כמה פרסומות של מוצרים שכדאי לשים אליהם לב. הדבר הבא שאני פוגשת בקופסה זה את המגזין אל, זה התוכן של הקופסה. אנחנו נתחיל במוצר הזה, זה של ויטה ליברטה, מוצר אורגני לשיזוף טבעי. זה מטורף, אני יודעת, אין דבר כזה, עד היום לפחות אני לא שמעתי, על מוצר אורגני וטוטלי נאטרל לשיזוף טבעי, זה בדרך כלל כימי ויש לזה גם ריח כימי, אבל זה מוצר כזה, סלף טאנינג רג'ואל לושן ויף מרולה אויל, שהבנתי שגם לפי מה שאני קוראת פה המוצר הזה גם נותן לחות לגוף, מלחח אותו עם מרולה אויל וגם עושה לך gradual tanning, כלומר שיזוף הדרגתי גם לפנים וגם לגוף כולו. בואו ננסה את זה. זה סגור, שאני מאוד אוהבת את זה שזה סגור ככה. אוקיי. אני חייבת לציין שהמריחה הייתה קלה, אין ריח למוצר, שזה כבר טוב, אני פשוט לא יכולה לסבול את הריחות של שיזוף מלאכותי, של הקרמים לשיזוף מלאכותי, קשה לי איתם, אני סובלת אותם בקושי בגלל שבאמת אני פוחדת להיחשף לשמש, פה אין ריח, בנות אין ריח בכלל, אורגני, שווה לנסות. המוצר הבא שאני לוקחת מהקופסה זה את... זה מוצר של חברת סטודיו 10, הוא נקרא Liquid Fold Radiance. זה צללית נוזלית שהיא crease resistant, זאת אומרת היא אמורה שלא להיכנס לתוך הקמטוטים הקטנים של האף-אף, והיא מטלית. בואו ננסה אותה. אהבתי, מאוד מבריק, מאוד שימרי. מוסיף ברק לעיניים, למה לא? אנחנו תמיד בעד ברק. המוצר הבא מתוך הקופסה יהיה הדבר הזה. זה מוצר של Real Chemistry for a supple luminous glow. Environmental Rescue Essential Day Cream. המוצר הזה שוויו $10, 6 יורו. 100% cruelty free למי שחשוב לדברים האלה, כלומר שהמוצר לא נוסע על חיות ולא התעללו באף חיה בשביל לייצר אותו, וכמו כן כתוב שזה paraben and sulfate free, כלומר אין סולפטים ואין פרבנים, ונראה שזה פשוט לחות יומיומית שנותנת איזשהו מידה של glow מסוים, איזשהו מידה של זוהר, אפשר לשים את זה מתחת למייקאפ. בנות, יש לזה ריח מדהים, אני פשוט בטוחה שאני אהנה מהמוצר הזה, ולא רק בשביל הריח שלו, אבל אני בטוחה שיש לו גם לחות נהדרת. ולמוצר... לא, זה פשוט מדהים הריח של הדבר הזה, אני פשוט לא יכולה להירגע, יש לזה ריח מדהים. ועכשיו אני מבינה למה היה בקופסה ריח כל כך טוב, זה מזה, זה איכשהו נדף החוצה. מדהים. המוצר הבא בקופסה, בואו ניקח את זה. של חברת Elemis Superfood Facial Wash. זה בעצם מוצר לניקוי הפנים שמבוסס באמת על חומרים מדהימים, wheatgrass, kale ונטל, שאני לא יודע בדיוק מה זה, אני אקרא אחר כך ואני אכתוב לכם מה זה נטל, אבל בטח זה עוד איזשהו צמח כזה או אחר. ובואו נראה מה הריח שלו. יש פה דרך אגב 30 מיליליטר. גם זה סגור, ואני מאוד אוהבת מוצרים שהם סגורים, הם שומרים על הטריות שלהם לאורך זמן. יש לזה ריח מאוד מאוד נעים של משהו ירוק כזה. נפלא, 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 נפלא. המוצר הבא שאני אקח זה המוצר הזה. זה מוצר של חברת מדרה, הוא נקרא SOS, כמו שאתם רואים. Instant Moisture and Radiance Hydro Mask.
מסכה ללחות וזוהר לפנים. בוא נפתח את זה. הגודל של זה זה 12.5 מיליליטר. נאמר שאת יכולה להשתמש בו לאחר שניקית היטב את הפנים, את מורחת אותו, משאירה בין 15 ל-20 דקות, ומנגבת עם מטלית רטובה את המסכת קרם הזאת, והאור אמור להיות לח ונעים וכיפי. המוצר הבא שאנחנו נוציא מהקופסה זה המוצר הזה. זה מוצר של חברת ריטואל, חברת ריטואל ידועה במוצרים הבוטניים ואורגניים שלה, המוצרים הם מאוד מאוד יוקרתיים, ויש פה מוצר בגודל 70 מיליליטר, שזה די קרוב למוצר בגודל מלא. זה קרם לחות עשיר לגוף, רשום עליו The Ritual of Dao, Bringing Peace and Tranquility into Your Life, זה מה שרשום פה, זה נורא נורא חמוד, Be Kind to Your Skin Body Cream. Organic White Lotus and Yiyi Ren. אלה הפרחים המרכזיים בתוך התחליב הזה, בתוך הקרם הזה. אני אפתח את זה כדי לראות מה הריח של זה. בנות, הקופסה היום מפנקת בחומות, כאילו. המוצר האחרון בתוך הקופסה זה המוצר הזה. זה מוצר של כריסטוף רובין, שיש לו ליין של מוצרים לשיער. Cleansing Volumizing Paste. מוצר מעניין, זה משחה שהיא נותנת ווליום לשיער, היא נותנת נפח לשיער, וגם מנקה אותו. במשחה הזאת יש רסול קליי, איזשהו חימר, ויש בו rose extract, כלומר תמציות ורדים. ואת מורחת את זה כמו שמפו למעשה, את לוקחת את המשחה, את שמה על הקרקפת, מנקה ושוטפת, ממש כמו כל שמפו אחר. זה המוצר. זה כמו איזה ערבוב של קצת מנטה, קצת אקליפטוס, אבל בעיקר הטון המוביל של הריח הוא ורדים. זה נראה קצת יאקי, אבל... נאמר פה שזה מוצר שקיבל הרבה מאוד ביקורות טובות והוא מאוד מאוד אהוד, אז אנחנו ננסה ונראה מה קורה. זהו בנות, אנחנו עברנו על כל המוצרים ועל כל הדברים הנהדרים שיש פה בלוק פנטסטיק בוקס של חודש יוני. אני חושבת שזאת קופסה מאוד מאוד מפנקת. אני כמובן השארתי לכם את המחירים, אתם יכולות לראות למה זה מצטבר. אל תשכחו, שילמתי $16 על הקופסה הזאת. $16. אז אני מקווה שנהנתם, אני מקווה שהיה לכם כיף לראות את זה, אני מקווה שזה היה אינפורמטיבי. אל תשכחו להירשם לערוץ שלי וללחוץ על הפעמון כדי לקבל את כל הנוטיפיקיישנס, את ההודעות על הווידאוים הבאים שיהיו ושיועלו. אני מאחלת לכם יום מדהים. ביי.